שלום, בוקר טוב, ססי גז ודוד פורר, מה שלומכם? תודה. מי זה, ססי? אמן תעציב. מה שלומך, מה נשמע? יותר טוב מזה לא יכול להיות. עוד קצת טוב נשתגע כמאמר השיר. בהחלט, דבש, החיים דבש, גן עדן, תבחר. תגיד, מה, אתמול הוא עוד פעם הפך את הגרסה שלו פילבר? לא כל כך עקבנו כמו שאתה שמת לב. תראה, לפעמים צריך לעזוב עדול יותר מדי לשאול. חזרו אליו אתמול, כבר השאירו את הנקודה כך, ואתה יודע, לפעמים אתה חוקר עד, אתה שואל עוד שאלה אחת, ואז הוא עונה לך משהו. מצד אחד התשובה הייתה רעה, כי עוד פעם הוא חזר לגרסתו במשטרה, אבל מצד שני... שמה, תזכיר לנו את גרסתו במשטרה במילה? תראה, הוא אמר שלא היה טוב אותה, שביבי, בחקירה במשטרה הוא אמר שביבי נחה אותו לעזור, בקשרת ההנחיה מפורסמת, בין היתר, בתמת היד, למתן מחירים, עזור, לאלוביץ'. ואז בחקירה המשטרתית, כשחקרו אותו על התנועה, איך הייתה התנועה, אם זה היה בישיבה, בעמידה, בדקויות, די יצא מאוסס, האם זה באמת הייתה שיחה שביבי אמר לו, אם הוא הבין נכון את ביבי, אם זה הייתה שיחת הנחיה לעזור לאלוביץ', או סתם שיחה של תעשה מה שאתה צריך לעשות. והנה חזר אליו עורך הדין של ביבי נתניהו. לא, הוא נתן הסבר נוסף לתנועת היד, הוא אמר להפך, הוא אמר... נכון. נכון? הוא אמר משהו, הוא אמר נכון, הוא אמר משהו הפוך מהגרסת התביעה. אז תראה, לפעמים השיקול צריך להיות, לעזוב עד כזה, לא שאני מייעץ לבועז בן צור שעושה עבודה יפה. מצד שני, מה התחלת להגיד? אבל מצד שני, אתה יכול לומר לעצמך, ממילא בתביעה, כשהייתה חוזרת אליה בחקירה חוזרת שעוד מעט תהיה, הוא היה אומר לה את זה, הוא הכין את זה במקום חקירה חוזרת. לפי דעתי, העד הזה, אי אפשר כבר לפרום ממנו, גם לפני זה אמרתי את זה, שום דבר. אתה רואה שלפי השאלה, לפי הזה, אני לא חושב שבית משפט יכול לבחור שורה אחת להאמין לו או לא להאמין לו, אתה רואה פתאום, הוא מסביר שלא הבין אותו נכון, מה יש לך לסביר לא נכון? זה אחד הדברים הכי ברורים שיעדת עליהם, חקירה נגדית. השופט שאל אותך, כולם שאלו אותך תנועות היד, אי אפשר פה להיות אי הבנה. ואתה בעצם רואה שהוא חשש כנראה, לפני החקירה חוזרת שאולי יעמיד אותו לדין, אולי הוא מפר להם את העסקת את מדינה שהם, הוא נעצר אותו. ראה, שרון, זה לא עד שאפשר לבחור גרסה אחת ממנו. ואם התביעה באמת בנתה רק עליו את תיק 4000 מבחינת מודעותו של ביבי נתניהו, אז הם כבר מודעים שיש לו יש להם צרה גדולה עם העד הזה. אני מזכיר שבית המשפט אחרי את הבקשה שלהם לתקן את כתב האישום בקשר לפגישת ההנחה, הספקנו לשכוח. נכון, אבל עכשיו כולם בונים על החקירה החוזרת. תראה, חקירה חוזרת זה לא מקצה שיפורים. התביעה לא יכולה להתחיל את הכל מההתחלה. אני המעריך בתזכור את דבריי שכל שאלה יקום הסניגורים ויתנגדו ויגידו לה זה לא נובע מחקירה נגדית. חקירה חוזרת, למי שלא למשפטן, בכל העם כבר מצחים בעקבות משפט ביבי נתניהו, כולנו נהיינו משפטנים פה, אז אפשר רק לחזור, רק לשאול שאלות שלא הובערו, שאלות הבערה, כל זה. לדעת חידודים, לא משהו... לא, הבערה, לא אפילו לא חידודים, הבערה, okay. משהו okay. לא ברור, לא לשפר את הכל מההתחלה. ולכן החקירה החוזרת שכולם בונים עליה, יהיה לה בעיה, ועכשיו אני אגיד לך יותר מזה, לפי דעתי בחוזרת יהיה להם עוד גרסה אחת של אותו פילטר. בוא נראה, בוא נחכה לחקירה החוזרת הבאה. עורך דין פורר, מה שלומך, מה אתה אומר? בוקר טוב. שתיק 4000 דומה לממשלה, אנחנו עוקבים אחרי זה כבר שנה, זה מקרטע ולא מתרומם, ותכף מגיע לסיום. השאלה לאיזה סיום ולאיזה גרסה של פילבר להאמין, לא? זאת השאלה שכבר נשאלת הבוקר. מה שססי גז תיאר עכשיו, אני חושב שתיאר בצורה מדויקת, אי אפשר להאמין לפילבר, לא כי הוא איש רע או כי הוא שקרן, זה לא קשור להערכת אופי לגביו, זה לא המטרה, אלא הוא מסר איזה 3-4 גרסאות על כל אחד מהפרשות או האירועים. איך אפשר לבחור? לאף אחת מהגרסאות גם אין איזה תימוכים אובייקטיביים, אין סרטון, הקלטה, אנשים נוספים. אז זה רק מראה כמה המשפט הפלילי התרחק ממה שהוא היה אמור להיות. זה לא רצח, שוד, גניבה, מישהו שפוגע באינטרס חברתי מוגן באופן מובהק, אז אתה
מעמיד אותו לדין. אתה לא רוצה שיהיה נקמת דם, אתה לא בן אדם לוקחים, אנשים לוקחים את החוק לידיים, אלא המדינה, תעשה את זה בצורה מסודרת. ובמקום זה לוקחים את זה לאיזה מסע ארוך של, אם מסתכלים רגע על הפרת אמונים, אומרים, פעולה שהיא חוקית, פעולה שהיא לא עבירה על חוק, פעולה שהיא לגיטימית ומותרת, אבל, ושאף פעם לא העמידו עליה לדין, אנחנו בדיעבד נקבע שזה היה עבירה על החוק. זה לא המטרה של המשפט הפלילי, זה הרחבות שלא אמורות להיות. ולכן, איך אתם רואים את זה מתקדם מכאן? יש לכל אחד דקה, כי הזמן שלנו הולך ומצטמצם. תראה, אני אגיד לך משהו. אני לא הייתי צריך לחכות לעדות המתקן והחקירה האחרונה שהייתה. אני ראיתי את זה עוד קודם. אבל תראה מה קורה. עד פילבר כרגע מעיד מול שלושה שופטים שרואים איך עדות בהתאבות. הם רואים אותו, איך הוא משתנה ומשנה לפי השואל, לפי השאלה. ואיך הוא נמצא בין שני הפחדים הידועים, מצד אחד, איך לומר את האמת, או בלי לחשוש לי להפר את איזה הסכם עד המדינה. ואני אגיד לך את האמת, אם אני פרקליטו כרגע של ראש הממשלה, אני שואל אותו שאלה מאוד פשוטה, במהירות אבל. אני שואל אותו, תגיד, אם הייתי כרגע מוריד לך את החסינות, לא מעמיד אותך לדין, נניח שהמדינה לא, מתחייבת כרגע לא לומד חלדים. האם היית משנה, האם היית אומר לנו משהו אחר? ומחכה לשמוע תשובה מהירה, לפני שבית משפט יתערב בשאלה. זה אני הייתי עושה. אבל לא צריך להציע להם הצעות, כי הם יודעים את העבודה. מה אתה אומר, פורר? אני אעדכן במה שקורה כרגע בבית משפט, זה בן צור עובר עם פילבר על המועדים מחודש לפני המועד של פגישת ההנחיה, כמו שחודש לפני המינוי שלו. הוא עובר איתו יום-יום כדי לראות שלפי הסימנים שפילבר נתן לקיומה של פגישת ההנחיה, היא לא התקיימה באף אחד מהימים האלה. מעניין. טוב, אז אין לנו מה לדבר בערב. חברים, תודה רבה. ססי גזר, תודה רבה, יום פורר. תודה, נמשיך לעקוב כמובן. פרסמות אחרונות.